כתבתי ספר שנקרא להיות אלוהים, אבל אני לא אלוהים. עכשיו, אלוהים הוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל, הוא יכול בו זמנית לדבר על 10 נושאים. אני לא יכול, אני מוגבל ביכולות שלי. כרגע אנחנו מדברים על נושא אחד, נסיים אותו, כי אני לא אלוהים, מצטער, אלוהים זה בכותל המערבי, אבל הוא בכלל לא נותן תשובות. אתה תן פתק, עכשיו תחכה. איך תדע מתי זה יעבוד? 3,000 שנה אמרו לנו, תבנה לנו את החלק השלישי, לא בוא נעבור. עכשיו, אני אבל דבר נותן תשובות חלקיות, זה גם משהו. אבל עדיין אני מוגבל. לכן, תכף, נסיים את זה, נעבור להיבט נוסף. כל היבט צריך התייחסות נפרדת. אז זה ספציפי, כן. תחדד להיות פעם קרק. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. בסוף, אתה אמור להבין שזה אחד. בסדר? מה זאת אומרת אחד? אתה אמור להבין שזה 100% יש, ואתה אמור להבין שיש ואין הם אחד. נכון. מה זאת אומרת יש ואין הם אחד? זה לא שזה גם יש וגם אין. תכאילו, תגיד, זה יש, זה אין. על אותו אחד. לא שתגיד, לא, זה גם ישנו וגם איננו. כאילו, אתה לא מסיט את המבט, כי היום אתה מסתכל, זה נפרדות, זה אחדות, נכון? אני רוצה שבסוף מסתכל לנקודה אחת, ותגיד, זה ישנו, זה איננו, על אותו אחד. על אותו נקודה, אתה לא כאילו מסתכל לצדדים. עכשיו, איך נביא אותך למצב, הבנו את זה? את זה אני מבין. כן, כן. עכשיו, איך נביא אותך למצב, שאתה תסתכל על דבר אחד, ותגיד, זה ישנו ואיננו, זאת אומרת שהישנו ואיננו יהיה אצלך אחד. אם במחשבה שלך יהיה 100% איננו ו-100% ישנו, ובו זמנית תהיה על 100% ישנו, 100% איננו, אז בעצם אתה על 100% של ישנו ואיננו זה אחד. זאת אומרת, אם אתה אומר, תראה, בחיצוני זה ישנו, בפנימי זה איננו, אז אתה עדיין לא באחד. זאת אומרת, יש אחדות, יש נפרדות, אתה עדיין לא באחד, אבל אני רוצה שאתה תבין, שתסתכל על המציאות רק דרך הנפרדות, רק דרך האחדות, אחר כך תראה שזה ממלא אחד את השני, שאין מקום שאין בו אחדות, אין מקום שאין בו נפרדות, ואז אתה תגיד, רגע, זה אחד. תבנת? את זה אני מבין. אז מה אתה לא מבין? אתה לא מבין את הרק. למה? מהצד שלנו, אני מסביר עוד פעם, מצד המהות ממלא את המצורות, נכון? אוקיי. נכון שהמהות ממלא... לא. כשאתה אומר מהבית מסוים, תראה, זה נכון, אבל זה מהבית מסוים זה נכון, תסתכל, מה זאת אומרת? אתה מנסה להגיד, מהיבט מסוים, המהות ממלאת את הצורה. מהיבט מסוים זה תמיד רק כלום. כן. אני אומר, לא, זה לא מהיבט מסוים, זה תמיד רק כלום. איך זה יכול להיות? אני מסביר לך. אתה אומר, מה הוא אומר? הוא אומר, אני מוכן לקבל את זה שזה אחד. אבל זה אחד מהיבט מסוים. אבל כשאתה, אבל אני לא מוכן, אבל הוא לא מוכן להיות רק בהיבט הזה. כן. אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שזה אחד, אבל מהיבט מסוים זה אחד, זה לא רק אחד. נכון? הרק לא דומה לגם? גם וגם? לא, הרק, שהוא אומר, זה מהיבט מסוים זה אחד. זה גם. הוא בעצם אומר, זה אחד, אבל בצמצום. זה אחד, נכון שזה רק אחד, אבל זה רק מהיבט מסוים. הוא בעצם מצמצם את החוויה שלו. הוא אומר, נכון שזה אחד, אבל זה גם. זה מה שהוא אומר. אני רוצה שהוא יהיה על הרק. אני רוצה שהוא יגיד לי, זה רק אחד ורק לא אחד. וזה לא הגיוני, וזה בעיה של מי שלא מבין. תבין? אבל לא שתגיד לי, זה גם אחד. כי גם אחד, אתה בעצם מצמצם אצלך את חוויית האחד. כשאתה אומר, נכון, זה גם אחד, אתה בעצם אומר, נכון, ולכן אני גם בחצי גיהנום, חצי גן עדן. תבין? אני רוצה שתהיה כולך בגנו וכולך בגנו. לא, אני מבין, אני מבין את הקשר הלוגי, אני רק מנסה להבין. לא, אין קשר לוגי, רק שתבין משהו בסיסי. אתה, מבחינתך, רואה את המציאות כשתי שכבות. שכבה של נפרדות, שכבה של אחדות. אתה לא הבנת עדיין שאין מקום שאין בו מהות. שאין צורות. לא, אני הבנתי גם שאין הבדל בין הנפרדות לאחדות. אני מבין, אבל זה עדיין לא שם. בהיבט מסוים. בהיבט מסוים. אז אתה לא הבנת שזה רק ככה. סדר, סדר. כן. אני לא הבנתי את ההסבר לגבי ה... אני רוצה שתצליח להסתכל על המציאות רק מנקודת המבט הזאת, רק משם. תהיה רק שם. ובו זמנית תהיה גם רק כאן. בו זמנית בשתיהם. הבנת? כן. אני לא הבנתי איך התשובה לגבי המהות של הרגש, איך שלא הסברת את זה, איך היא מהפרספקטיבה של נפרדות? כי אני הבנתי אותך שזה בעצם הסברת את זה שזה לא חובה כלום או לא חובה רגש, וזה שדרך האחדות, דרך שבעצם להסתכל על המהות ובשורש מגיעים לאחד, אז מבחינתי הגעת למצב של אחדות, ואתה ששאלת אמרת לא, מהפרספקטיבה של הנפרדות, איך היא לא... אני רציתי להסביר שגם מצד הנפרדות, כן. תראה,
מה הוא אומר? בסדר, זה אותו דבר. מה הוא אומר? הוא אומר, אני מוכן לקבל את זה שזה אחד, אבל זה רק מהצד של האחדות. אני אומר לו, לא, גם הצד של הנפרדות זה אחד. זאת אומרת שבשכל של הנפרדות אתה יכול להבין שזה כלום. זה לא שטוב, בסדר, אז נכון, יש גם אחדות, ומהצד של האחדות היא חושבת תמיד. זה לא מבין, זה לא מבין, זה לא מבין, כאילו אתה מתעלם מה... אני רוצה להביא אותך למצב שבתוך חוויית... שנייה, שנייה. כבר לא הגעתי לשם. אני מבין, אחדות. יש לנו שכל ואין שכל, בסדר? באין שכל זה אחד, באין שכל זה אחד, אבל אני רוצה שגם בשכל אתה תבין שזה אחד. מה זאת אומרת? אני רוצה שתבין שבתוך חוויית נפרדות אתה לא יכול לחוות רגש מוגדר. אני חושב שאתה רוצה, אני לא מבין. אני מסביר לך, אני מסביר לך. כן, כן. יש מקום שבו בן אדם בורח, אומר, במהות זה אחד. במהות זה אחד. אוקיי. אבל הוא אומר, לא, אבל בנפרדות, אבל בפועל, אבל אני מרגיש עכשיו שאני קיים, אני מסכים איתך שבמהות זה אחד. המהות זה איפשהו שם, מסתתר. אנחנו פה. אחד אלוהינו, אבל בשמיים. וגם בארץ לפעמים, אבל זה לא אחד. תבין? יש הבדל בין השמיים לארץ. אבל מה הרעיון? הרעיון הוא שאני רוצה שבתוך חוויית הנפרדות שלך תחווה את האחדות. זאת אומרת שאם אתה... מה זה נפרדות? נפרדות זה בעצם להגדיר, להפריד. נכון? נפרדות. אני רוצה בחוויית הגדרות. האחדות אתה לא מגדיר, מה אתה מגדיר? אני רוצה שבתוך חוויית ההגדרות שלך, השכליות, אתה בעצם תצליח לראות שאתה לא חושב על שום דבר, שזה יבוא לך מתוך ההגדרות, מתוך השכל. זאת אומרת, אתה מבין? לא שאתה באין שכל, תגיד, טוב, יש גם אין שכל, אבל עכשיו אני בשכל. אני רוצה שבשכל שלך, בשכל המגדיר, תסתכל על חוויית הקיום של עצמך, ובשכל המגדיר תראה שזה כלום. תראה שאתה חושב על כלום. כן, במגדיר, בשכל, לא באין שכל, לא בזה שזה במהות, אתה אומר, אני לא חושב על שום דבר, זה מבלבל אותי, אני מתבלבל מזה. אל תשחק עם המילים עכשיו, קודם כל הבנת, אני אומר, אני רוצה שברגש המוגדר שלך, אתה תחווה את הכלום. עכשיו, נכון שזה אחדות, נכון שבסוף השתמשתי בזה שבמהות זה אחד, אבל זה לא היה טוב, ובמהות זה אחד. לא, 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 בתוך הנפרדות, תפריד, תגדיר לי. מה זה להרגיש שאתה קיים? תגדיר לי. תפריד. אני רוצה, תגדיר לי מה זה להרגיש שאתה קיים. תראה שזה כלום. אז אתה בנפרדות שלך אתה חווה את האחד. אז החוויה הזאת לא עברתי. לא עברתי או... אתה הבנת? כן, הבנתי מה אתה מדבר, אבל לא הבנתי... מה את הבנת? תסביר לי. נגיד, אפילו ניקח שולחן. אנחנו, אם חושבים עליו, מה זה שולחן, הוא מורכב לכל הדבר, אנחנו לא יודעים... השולחן זה כמו צליל, זה לא משהו מוגדר. אז ככה הרגשות, כל ה... אתה מצד אחד מרגיש... כל העולם אי אפשר להגדיר אותו. אתה מצד אחד מרגיש תמיד משהו מוגדר, אבל מצד שני אתה תמיד בלא מוגדר. ואם את תתבונני לתוך הרגשות, את תחווי... אני לא מצליחה, איך להתבוננים לתוך הרגשות? מאוד פשוט, אני יודע ששואלים מה אני מרגישה. מה באמת אני מרגישה. לדוגמה, מישהו מקלל, אוקיי? איזה תחושה עולה לך? כעס. מקללים אותך נגיד, כעס. תתבונני, רגע, מה אני מרגישה? כעס, מה זה כעס? למה אני מרגישה את זה? זה נכון? זה לא נכון? תתבוני לתוך זה. מה זה כעס? מה זה שונה משמחה? למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? אבל זה נורא קשה, כשמקללים אותי, אז מה שקשה, תתמקד באותו רגע. אני מסכים. אני אמרתי שזה קל? לא. לא, אבל אני אומר משהו אחר. שאלת מה זה להתבונן? תשובה, שאתה כועס. זאת אומרת, אני לא רוצה את הרגש הזה, לא רוצה להרגיש ככה. למה אתה לא רוצה להרגיש ככה? מה הרגש של הכעס שונה מהרגש של השיחה? מה שונה? תתבונן. בהרגשה. אני מסכים שהוא שונה בהרגשה. אני מסכים. אז מה אתה שואל? לא הבנתי. אני מסכים, אבל תתבונן לתוכו. למה אני מרגיש שזה שונה? האם באמת זה שונה? זה לא, מה זאת אומרת? למה אני מרגיש שזה שונה? אני מרגיש שזה שונה. למה אני מרגיש שזה שונה? לא, תראה, זה נכון. למה אני מרגיש שזה שונה? מה זה עניין שלי? למה זה שונה? תשים לב למשהו מעניין. אתה בהתחלה שאלת כהתקפה, ואז ששמעת את השאלה של עצמך, נהיית שהיא הגיונית. מה זאת אומרת? אתה ניסית לשאול, מה זאת אומרת לשאול כזה שאלה? ואז אמרת את מה שאתה חושב בכל, ראית רגע, אבל זה כן הגיוני לשאול את זה. זה לא כל כך לא הגיוני. אתה כרגע מרגיש, זה אני, זה לא אני. נגיד, כואב לך, אני לא רוצה את הרגש הזה של הכאב. אוקיי. זה כואב לי, זה לא כואב לי, הנה, פה חם, פה קר, לא רוצה.
רגע, למה, מה ההבדל בין הרגשות? למה את זה אני מרגיש רע, את זה אני מרגיש טוב? למה, מה קורה מאחורה? למה את זה אני רוצה, למה את זה אני רוצה, זה אני לא רוצה? מה קורה שם? בגלל שזה רגש אחר. זה נעים לי, זה לא נעים לי. אני מסכים איתך. בסדר. אנחנו מסכים. אבל למה אני רוצה את הרגש של הנעים לי ולא רוצה את הרגש של הלא נעים לי? נעשה מקיף, אין בעיה. ככה זה נעים לי, לא נעים לי. חילקנו שתי קטגוריות. עכשיו, למה אני רוצה את הנעים לי ולא נעים לי? מה ההבדל בין רגש של נעים לרגש של לא נעים? למה אני רוצה דווקא את הנעים ולא רוצה את הנעים? למה? מה הסיבה? כי בתחושה יותר נעים לי, הנעים. לא, אתה עכשיו חוזר על עצמך בלופ. אני יודע, בכוונה אני עושה את זה. לא, הפעם זה בכוונה. אז אם בכוונה, אז אתה לא, אז בכוונה לא תקבל תשובה. לא, בכוונה לא בשביל... אבל אתה צריך להבין שזה לא... אבל אתה צריך להבין שזה לא עונה. לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, למה אני רוצה את הרגש הזה ולא רוצה את הרגש הזה, זה לא אני כי אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה לא עונה לשאלה. אני רוצה להגיד שזה שאלה ככה, כי ככה, כי זה נעים לי וזה לא נעים לי. בסדר, אוקיי, יכול להיות, אתה בטוח שזה ככה. יכול להיות. ואז זה אומר שנגזר בינך לסבול לנצח. כי אם אתה לעולם לא תצליח להכיל את הרגש של הרע, אז נגזר בינך לסבול. נכון? אבל אז לא היית בא לפה, היית אומר, מה זה משנה? בכל מקרה, בסוף, אם טוב, אם אני מרגיש טוב או לא, זה תלוי אם זה נעים לי או לא נעים לי. וככה זה, וזהו, נכון? כן. אבל אתה בכל זאת בא לפה. כאילו, אם היה ברור לך שמה שנעים לי אני יכול לקבל, מה שלא נעים לי אני לא יכול לקבל. ושלם עם זה. וגם אם אתה לא שלם עם זה, אם היית בטוח שזה ככה, זה אומר שבכל מקרה בסוף מי שמחליט אם יהיה לך טוב או לא, זה אם נעים לך או לא נעים לך, ואתה לא יכול לשנות את זה. בשביל הבאת לפה מלכתחילה. נכון. לא, אולי זה משהו שיכול להוציא אותי מהלופ הזה. אולי אני יכול ליהנות מזה שלא נעים לי. אני יכול להסתכל על זה בעוד דרך. אבל זה גם כי אני תחת החוק של נעים לי, לא נעים לי. אני מסכים מה שאתה אומר, אבל אני עדיין תחת החוק. אני כל מה שאני אומר, שתנסה להתבונן פנימה. אתה אומר לי, אולי אני אצליח להכיל את הלא נעים לי. למה אתה רוצה להכיל את הלא נעים לך? כדי שיהיה לי נעים. נו, עוד הפעם אתה עם הנעים הזה? אבל אין בעיה. אז לא הכלתי את הלא נעים. אבל אין בעיה. טריק, עוקף, עוקף. מה רע בזה? לא אמרתי שזה רע. אמרתי שצריך להבין מה עושים. אני אומר שצריך להבין. לא, כי מה שמה מדברים שלך, כאילו, יש פה איזושהי הכלה. תקשיב, אני מבין. הוא בא לחדד, הוא בא להגיד, בסוף זה לא שאתה מרגיש טוב מזה שרע לך, כי זה לא טוב ולא רע. נכון, אתה צודק. אנחנו פה מנסים להבין. אני אומר שאם תתבונן לתוכך פנימה, אתה תגלה דברים מעניינים. איזה שאלה? אם תסתכל לתוך הרצון שלך מאיפה הוא מגיע, זה ישחרר אותך מזה שאתה רוצה שזה יקרה. אני אומר לך דוגרי, תבדוק. קח משהו שאתה מאוד לא רוצה שיקרה, תשאל את עצמך למה אני לא רוצה שזה יקרה, בסוף לא יהיה אכפת לך שהוא יקרה. מה שאתה רוצה, כל תבדוק. תבדוק, אה שאתה רוצה. זה טריק, זה עובד, כי אתה בסוף מגיע לאחד. אבל העניין מדבר על זה שבעצם אין משמעות ללהרגיש שמח. נכון. כי אם שמח הוא עצוב, זה אותו דבר. נכון. אבל ברור שאנחנו מעדיפים כיצורים, בני אדם. כן, אבל נראה לי שהוא אומר שאנחנו לא מרגישים שמחה. רגע, עוד לא סיימתי את המשפט בכלל. עכשיו אתם נשמע.